אוריים קרנבל, גבירותיי וידידותיי, כאן ג'ונתן דושינסקי, האיש, האגדה והדוש, שוב בקיצור, אגדוש. גררו אותי לרזדנס המעונות של רופין, ואני לא מבין איך הם חיים כאן. איפה הריספשן? איפה הבלבוי? לאן אתה צריך? לא אליך, נסיך. פה זה הספה? אני בדודו לפדיקור דגים. פה זה המעונות, נשמה. את בהמשך. תצטרף. נסיך, אם אני רוצה לזרוק צלחת, אני טס למיקונוס. יש לאבא שלי שם ריזורט אבו חשמילה. דושינסקי, אולי רופין זה לא בשבילך. אבל אם אתם רוצים ללמוד יחד, לחיות יחד, להתקדם יחד, כמו בעולם האמיתי, בואו ליום הפתוח בשישה במארס 2020. מה יום פתוח? תעשו יום סגור, לאחמים. ואז אני אשקול. רופין, לראות מעבר לאופק, יחד.